היי נטע, אנחנו עושים היום אתגר המלאווח. את חושבת שתוכלי להתאפק? ילדה גדולה, אני יודעת להתאפק. היי יעל. היי. את מוכנה לאתגר? אני חושבת שאני יכולה לעמוד בזה. בטוחה? כן. יופי. שלום, שחר. שלום נטע. אתה חושב שאתה מוכן לאתגר? איזה אתגר? של המלאווח. מה, אני מקבל מלאווח? כן, אבל אסור לך לאכול אותו. מה? כן. שעמם פה. לא רעבה בכלל. שחר, אתה זוכר לא לאכול, נכון? בטח, יופי. אני לא אכלתי. וגם אני לא.